מתי זה יתפוצץ? כסף, כסף, חושב רק על הכסף. קסם, קסם, ממש במציאות. אפס, אפס, תמיד מרגיש כמו אפס. אני אהיה עשיר ואין פה שום טעות. רציתי להרוויח, קניתי מניות, פתאום הפסדתי הכל ויש לי עוד חובות. שמה דלתות מגנטיים, חשמל ושיפוצים, בינתיים לא כל כך הולך מצב על הפנים. כסף, כסף,